שלום לכולם, כאן נטע סימן טוב, ואני מטפלת רגשית הוליסטית. היום אנחנו נעשה מדיטציה שתעזור לכם להתחבר אל עוצמה וכוח, ביטחון והגנה במקומות שבהם הרגשתם איום על עצמכם. אז שאתם מוכנים, אתם יכולים למצוא תנוחה נוחה ולעצום עיניים. אתם יכולים לקחת נשימה עמוקה ולשחרר אותה החוצה ברכות. ועוד נשימה עמוקה. ותאפשרו לכל המחשבות שלכם, לכל הרגשות שלכם, פשוט לנדוד החוצה ולהשתחרר. פשוט תאפשרו לעצמכם להיות נוכחים כאן, ברגע הזה, במקום הזה. תוך מקום של הוויה חסרת גבולות. ובואו תשימו את תשומת הלב לגוף שלכם. תראו אם יש בגוף שלכם איזה מקום שאולי יש בו פחד. פחד להיפגע. אפשרו לעצמכם להיות שם, להרגיש את זה. אולי יש איזשהו קיבוץ באיזשהו מקום, תחושה מסוימת. ורק תהיו עם התחושה הזאת כמו שהיא. ותראו מה התחושה הזאת רוצה לומר לכם. מתי עוד בחיים שלכם פחדתם להיפגע? מתי בחיים שלכם נפגעתם? ותהיו רגע עם הפחד הזה. ותלכו לשנייה להיות עם עצמכם הצעיר או הצעירה מאותו זיכרון. תסתכלו להם בעיניים ותגידו להם יש לכם מקום. מותר לפחד. ותראו מה יכול היה לעזור לכם אז באותו זיכרון. איזה כלים היו יכולים לעזור לכם אז. איזה כוחות, משאבים היו יכולים לעזור לכם. ותעניקו לעצמכם הצעיר או הצעירה את המשאבים האלה. שיעזרו לכם להתמודד עם אותו פחד, עם אותה פגיעה אם היא הייתה. ואולי תיתנו גם שכבת הגנה, בועת הגנה, שרק דברים טובים יכולים להיכנס פנימה ומה שלא יוצא החוצה. תסתכלו בחמלה על עצמכם, הצעיר או הצעירה.
באהבה. ותזכירו לאותה אחת, לאותו אחד, שמה שקרה לא באשמתם. יש לכם עכשיו כוחות להתמודד עם הפחד הזה. אולי עצמכם הצעיר או הצעירה היו רוצים לומר משהו, לשפוך משהו מתוך עצמם. ומה אם אפשר לקחת את הדמות הזאת, את עצמכם הצעירה או הצעיר, ותנו לה לגדול, פיזית לגדול, להיות גדול יותר, גדולה יותר מהאיום. ממש ממש גדולה, כמו גוליבר. ואיך זה לראות את האיום שקודם היה גדול, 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 עכשיו הופך להיות קטן, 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 קטן. איך זה מרגיש? מה אפשרי עכשיו לדמות הצעירה שלכם, שהייתם? מה זה אומר עליכם? מה זה אומר על הדבר שקודם איים כל כך? עכשיו תנשמו את זה עמוק. תרגישו איך אתם נעמדים זקופים. אולי כמו סופרמן. עומדים זקופים ושום דבר לא יכול לפגוע בכם. נושמים עמוק ומרגישים את הכוח בגוף. נושמים את העוצמה הזאת אליכם. אולי מתוך זה עולים כל מיני רגשות. יכול להיות גם כעס או זעם שלפני זה הדחקתם. תנו להם מקום. הרגישו את העוצמה הזאת בגוף, את הכוח הזה. ומתוך המקום הזה, תרגישו את אצלכם היום, כאילו זה קורה כבר כאן עכשיו, בגוף שלכם, היום. ותסתכלו מול הדבר שעכשיו מפחיד אתכם, עכשיו מאיים עליכם. איך זה נראה אחרת עכשיו? תרגישו את הכוח הזה, את העוצמה הזאת, את החוזק הזה בכם. מה שונה? ומתוך זה דמיינו שיש סביבכם עוד שכבת הגנה, כמו בועה כזאת. כמו מגן דוד תלת מימד, שעוטף אתכם. ומגן עליכם מכל הכיוונים, שום דבר לא יכול לחדור את זה. שום דבר שיכול לפגוע בכם לא יכול לחדור את זה. ורק דברים טובים יכולים להיכנס פנימה. תנשמו את העוצמה הזאת. העוצמה הזאת שמלווה אותנו כעם כבר דורי דורות. העוצמה שנמצאת שם בתוך ה-DNA שלנו.
שמזכירה לנו מי אנחנו. לא משנה מה קורה בחוץ, לא משנה מי מאיים. ותרגישו את הגב שלכם מזדקף. ותנשמו את זה עמוק. ועכשיו תראו, דמיינו אם משהו מגיע לקראתכם ורוצה לפגוע בכם. איך הוא בא, פוגש את השכבת הגנה הזאת, ואף החוצה. שום דבר שיכול לפגוע בכם לא יכול לחדור את שכבת ההגנה הזאת. רק דברים טובים יכולים להיכנס ולהעצים עוד יותר את מה שנמצא בפנים. תנשמו את זה פנימה, תרגישו את העוצמה שבכם. ותאמרו לעצמכם תודה. מתוך המקום הזה תרגישו איך זה מהדהד לכל תא ותא בגוף שלכם. ואולי גם לסובבים אתכם, לאנשים שאתם אוהבים. אולי אפילו למדינה כולה. ותיקחו נשימה עמוקה, ולאט לאט תחזרו לכאן ועכשיו, לרגע הזה, אל הגוף. מידיעה שהעוצמה הזאת, ההגנה הזאת, תמשיך ללוות אתכם. אתם יכולים לפתוח את העיניים, לכאן ועכשיו. תודה רבה. אם אהבתם את הסרטון הזה, אתם מוזמנים לעשות לייק ולהצטרף לערוץ. בערוץ הזה עולים פה מדיטציות וסרטונים באופן קבוע. אז אני כאן, נטע סימנטוב, מאחלת לכם המשך יום נפלא, מלא אהבה ורוח.